שלום לכולם. אנחנו רוצות להראות לכם לקים ועוד כמה דברים. זה קרם גופים. כן, זה קרם. אז קרם גוף ראשון. קרם מאוד יפה. מיללין. מיללין, כפי שאתם רואות. אז זה משהו ראשון. לייק. אם אתם רוצות לדעת עוד פרטים עליו, אז כתוב למטה מייל שבו אתם יכולים לשלוח מאיפה קנינו וזה. תודה. עכשיו זה דבר ראשון. עכשיו אנחנו רוצים להראות לכם משהו שני. אוקיי, זה עוד קרם. זה בדיוק אותו קרם, רק שזה עם נצנצים. הוא קצת יותר יפה. אני אראה לכם. אוקיי, הנה תראו. אם אתם תראו, אתם רואים פנאצים. הנה. אני לא יודעת, נראה לי שלא רואים את זה. טוב, לא משנה. עכשיו אני אראה לכם משהו שלישי. זה, כפי שאתם נראה לי שאתם מכירים את זה, זה מה שיוצא. לא יודעת, זה לא וטו. וכפי שאתם יודעים, ששמעתם ממאי זה לא וטו, אז שנייה נעשה משהו קטן. זה קצף, אמרתי לך, זה לא וטו. זה קצף, אבל זה לא וטו. נכון, אז לא משנה. תראו את זה ותקנו את הדברים האלו, והזכרתי לכם, רוצים לדעת איפה קנינו את זה, כתוב למטה את המייל. תודה. עכשיו משהו רביעי. זה עוד קרם. זה קרם רגיל, אבל הוא ממש טוב. אני משתמשת בו די הרבה. טוב, אז עכשיו זה קרם ידיים. עכשיו אנחנו נתחיל להראות לכם לקים מהממים. ממש יפים. לק ראשון. איזה מהמם, תגידו מילה טובה קצת. הוא מספר 2, אם מישהי רוצה לדעת. הוא מישהי. הנה הלק. עכשיו לק שני. דקה. אוקיי, מוכנים ללק השני. לק זה. זה לק זוהר. כמו שאתם רואים. אני לא כל כך יודעת מה החברה שלו, אבל אם אתם מכירים דרך, אז כאילו שתדעו. אוקיי, הנה החברה. הבנתי. טוב. עכשיו לק השלישי. עכשיו הלק השלישי, שנייה, אני כבר אראה לכם. שנייה. זה הלק השלישי. לק בצבע סגול. אני מכירה הרבה בנות שאוהבות סגול וורוד. הוא מצא החברה של הוורוד הזוהר. נכון. כפי ששמעתם והבנתם שאני אמרתי שבנות יותר אוהבות סגול וורוד, אמא שלי לנו שאוהבות צבעים אחרים, אז לא נורא. כי פשוט יש לי רק לקים של ורוד וסגול, אז לא נורא. גם לבן, דווקא בפרנצ'ים. אז עדיין צבעים שכל הבנות אוהבות. עכשיו תראו את הלק. זה צבע סגול זהה, וזה נראה ממש כחול. נכון? כאן זה נראה כחול. אבל אם הייתם רוצים לראות את זה פנים מול פנים, אתם תראו סגול. עכשיו נראה לכם לק רביעי. אוקיי, זה הלק. הוא מישי. כאילו החברה שלו זה שיק, אבל בכללי אנחנו נגיד לכם עוד מעט כמה זה עולה. הוא מספר 484. כן. טוב, לק 50.
לבן. לא הראינו לכם בכלל. לק לבן רגיל. מכירים לק לבן. אבל הוא יחסית... אבל הוא מיוחד. לא מיוחד. בגלל שהוא מיוחד אנחנו רוצים להראות לכם את זה, כי אתם לא רואים את זה בשום מקום. עכשיו לק 60. הלק הלבן הוא גם דרך אגב מסופר פארם והוא חברת פופה. לק 60. הנה. זה... רגע... נייט? לא, את לא מכירה את החברה הזאת, אבל זה לק ממש ממש יפה. זה במאמן בבקשה. טוב, אז לק 70 הוא הלק כזה, שנייה. זה הלק. שנייה. כפי שאתם רואים את הלק הזה הוא לק מהמם. לייק שווה. מהמם. טוב? אוקיי, הוא טופ ביוטי כתוב פה. טוב, אנחנו לא נדבר. אוקיי. לייק שמיני. לייק שמיני. אוקיי, הוא כזה. לא יודעת איזה חברה זה, אבל... כאילו רוב הלהקים פה זה מסופר פארם. תקנו חובה. הכי טוב. אז רצינו לכם לק 90. 90? 90. לק ורוד בעיר. מישיק כמובן. שנייה, אני אסתכל. מה מספר? טוב. מספר, כפי שחברה כאילו. טוב, תודה. תגידי מספר, 488. 488. לק עשירי. רגע, אני עכשיו. אוקיי, אנחנו מתחילים עם הפרנץ'. הפרנץ', זה מהמם, אתם תסתלו. אוקיי, זה לק הזה. אתם יודעים מה זה פרנץ', נכון? זה פשוט כמו לק רגיל, רק שיותר דק, והמברשת היא כזאת. ממש ממש דקה. אפשר לצייר עם זה, ממש יפה. זה חברת טופ ביוטי. אותו הדבר כמו לק אחר. הם פשוט מאותה חנות גם, נראה לי. כן, מאותו חנות, כן. עכשיו נראה לכם לק 11. אז הלק הבא הוא הלק הזה. לק אדום. אתם רואים פה נראה לי כתום, אבל זה לק אדום שווה בהחלט. המספר שלו הוא... את האמת לא כתוב פה מספר, עדיין אין לי. לא כתוב, בפרנצ'ים שלי לא כתוב, לא היה כתוב, נראה לי הורדתי. אוקיי, זה שיק, אותו דבר כמו שאמרתי. טוב, אז נראה לכם לק 11. טופ ביוטי, ורוד כזה. עכשיו לק 13. לק 13 באחרון, מהמם. מהמם, לא? ממש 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 עכשיו. עכשיו יש לי טיפ בשבילכם בנות. לבנות נגיד שהן צריכות לעשות גולגול בהופעות, משהו כזה. גולגול בהופעות, גולגול אבל ממש שווה, לא? כן, אז אני מציעה לכם לא לעשות עם ג'ל של בנים, לעשות אלא עם של בנות. לדוגמה זה, קניתי אותו מסופר פארם. אני לא יודעת למה, אני לא יודעת, אולי זה עדיין שם. יש מבצע שאתה קונה אחד כזה ואת השני אתה מקבל במתנה, אבל זה ממש ממש שווה. אני לא יודעת כמה הוא עלה בו, עלה, אבל הוא ממש חזק ומעולה. אוקיי, טוב, עכשיו יש לי משהו אחרון להגיד לכם לפני שאנחנו מסיימים את השיחה ונהנינו מאוד, אבל רק חברה שלי רוצה לראות לכם עגילים, אז תראו את העגילים אחר כך אני רוצה להגיד משהו לסיום. תודה. אוקיי, זה כל העגילים שלי. יש כאלה רגע, נו, הנה של ורגע דקה, פשוט יש לי פה הרבה חזית שבאמת. טוב, יואו, אני מקנה בכם, אתם לא מבינים, אתם חייבים לבוא אליה ולראות את העגילים המאמרים שלה. יש כזה, הוא ממש ממש יפה. נכון?
עכשיו, כמו שראיתם, זה בדיוק כמו השני, רק שזה בתכלת, והשני היה בכחול. שתהיה ממש משופים. אוקיי, יש כאלה קטנים. פשוט. עגלים כאלה. דקקים. יש לי כאלה. הם רגילים בצבע ורוד כזה. יש כזה. יש כזה רגיל. יש גם שלב כזה. פנינים. יש כזה של פרחים כאלה. פרפר. יש פה סמיילי. ויש פה סמיילי כזה. יש את הגיל הזה. ויש גם כזה. אוקיי, ויש גם את אלה שאני לובשת. רגע שנייה, אני אוריד. הנה, כזה. הם ממש יפים, הם גם לא עם סוגי רגיל. תראו, זה פעם ראשונה שראיתי שקיבלתי. פשוט ככה, לא צריך בנפרד, זה גם לא נסגר לא יודע, משהו נראה לי. כזה צריכה ואנחנו כבר מסיימים. טוב, אז לסיום מתוקים, אני רוצה להגיד לכם משהו. כל מה שהראינו לכם, הלקים, הגילים, הקרמים והג'ל, כל מה שרציתם לדעת. ורציתם לדעת איפה לקנות, איפה קונים וכולי, וכל הפרטים. ולמטה כתוב את המייל שלי שאתם יכולים לשלוח להם, אבל אתם רק צריכים לכתוב שם, פלוס משפחה, ולהגיד לי שראיתם את הסרטון ואתם שואלים מאיפה קניתי את הלק הזה, מאיפה קניתי את הקרם הזה, מאיפה הג'ל וכו'. אז תודה, בפרט תקבלו, יש לסיום גם החברה השנייה שלי, תקבלו אותה. אוקיי, תקשיבו. אני רק רוצה להגיד לכם בקצרה כמה דברים שהכי מיוחדים פה. אוקיי, רוב הגילים פה מפז, אבל החנות הזאת כבר נסגרה. וכמה מהם מטופ 10, וגם היא נראה לי נסיעת עונת. הג'ל הזה הוא מסופר פארם, קרמים, כל הקרמים שראיתם מיללין. שתי אלה, רואים אותם? רק אלה גם מבלה. הלק הזה מבלה. זה מיללין. וכל השאר, הלקים, הזה, הכל מסופר פארם. אוקיי, סופר פארם הכי כדאי לקנות מהסופר פארם ברסחנה. אני אומרת לכם. אוקיי, זהו, זה מה שרציתי להגיד. אז ועוד משהו, יש שם מלא הנחות על זה, ואני יודעת את זה כי כאילו אני הולכת לשם די הרבה, כמעט כל יום שבת. אז במוצאי שבת, אם מישהו שומר שבת, הוא יכול ללכת במוצאי שבת, כי זה עובד. ולא יודעת, איך שלא לכם? אני לסיום סיומת, אני יכולה להראות לכם בקצרה משהו? מוכנים? אוקיי. זה מה שהיה לי להגיד. ואני לא יודעת כל כך מה עכשיו. אוקיי. אם אתם רוצים לדעת עוד פרטים על סופר פארם וזה ועוד כאלה, אז פשוט תכתבו למטה. ואני מקווה מאוד שאתם ואם
אם אתם צריכים עזרה במשהו, לא יודעת במה, בלבחור משהו, אתם יכולות יותר נכון, פשוט לשלוח כאילו למטה תגובה עם התמונה של אנחנו מאוד רוצים לראות תגובות חמות ונעימות שראיתם. אנחנו נעדיף לא תגובות רעות. אם יכתבו תגובות רעות כנראה לחסום או למחוק את התגובה, ואנחנו מעדיפות שלא, כי זה גם לא נעים. טוב, אז לסיום כתבתי לכם משהו, אני מקווה שראו את זה, כי לא תמיד רואים לי את מה שאני כותבת. תראו, מקוות, סליחה, ככה שבטות מקווה. אנחנו נשאיר את זה כמה דקות שתדעו ואנחנו מאוד מאוד אוהבות אתכם. מאוד, אבל מאוד. ועכשיו אנחנו צריכות ללכת, אז לסיום, תודה. אוקיי. ביי. אוהבות אתכם, ניפגש בסרטון הבא. תודה. אוקיי. ביי.